אם יהיו פה נקודות, זה פחות או יותר הכיוון. טיים, בלק שיר. מחפש זריקה ראשונה לסל, בלק שיר. איזה טאץ', איזה יד, ואין מבטיחה לגלבוע גליל. מוריד את ההפרש ל-10, היינו פה ב-15. בלק שיר רוצה להחזיר בשלשה. דיברנו על זה לפני המשחק, אמרנו, הוא מכבי תל אביב. בשביל לגרום לגלבוע גליל קצת לבצע עבירות. בלק שיר. יאה, הכל נכנס לגלבוע גליל. בלק שיר חופשי, הקלוזאט מאחר, ובלק שיר מעניש. מדהים, אתה יודע. פעם אחר פעם אחר פעם. ואם יהיה פה פסק מן, בדיוק. של יאניס, כבר דיבר עם המזכירות, בלק שיר בקלות. איזה יופי, הוא נותן את הכתף. פעם קטן לקלויארו בשביל לייצר את הספייס, אבל לא. קטן של מכבי תל אביב, שרופולוס אומר, לא כזה מזמן, רק בתחילת הרבע השלישי, הורדנו ל-4. התחיל מההגנה קשוחה. בלק שיר, הטיית קליעה, יד ארוכה, איזה טאץ', איזה טאץ' יש לבחור.